פאוואט הוא אימון אישי עם מנגנון ביופידבק משוכלל שמתאים למגוון רחב של ספורטאים היכולים להתאמן ביחד, כל אחד והרמה שלו, כולם מתאמצים במידה שווה. זהו היום האימון היעיל ביותר בישראל, מקסימום יעילות במינימום זמן. אהלן לכולם, פאוואט, TLV וגינתון, מה נשמע? רציתי לדבר איתכם קצת היום על התמודדות עם כישלון וניסיון לעבוד על המגבלה שלנו, אחד הדברים הכי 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 קשים בשיפור כושר גופני. בניגוד נניח לעולם העסקים, נדמה לי, אני לא בטוח, ששם צריכים לעבוד יותר על החלק החזק שלנו. יש שם, אם אני לא טועה, אני לא מתיימר להבין בזה, בספורט, ככל שאתם עולים למעלה או מנסים לממש את הפוטנציאל שלכם יותר ויותר, לא משנה אם אתם ספורטאי מאסטרס חובבים או ספורטאי אליט, אתם צריכים לעבוד יותר ויותר על המגבלה, על הדבר שאתם הכי רבה, הכי רבו בגדול. זה הולך ככה, לפני כמה ימים הזמנתי כמה רוכבים להגיע אלינו לאימונים, אפילו לטסט, והיו, התגובות היו קצת צוננות, קצת ציניות, ומה זה, יש שם מועדון גיל הזהב אצלך. אז קודם כל אמרתי להם בצורה מאוד עדינה, ניסיתי להיות עדין, ונראה לי, אני מקווה שאני הצלחתי, שיש אצלנו חבר'ה בני 60 פלוס, הכוונה גם על אחד שהוא אלוף עולם, אקס אלוף עולם פעמיים, אבל גם אחד אחרים מרחבי העולם שהם אפילו יותר חזקים ממנו בסטייג' רייס. אלוף עולם זה סילבן אדמס, ויש גם אלופי ישראל בני 60 פלוס שגם יודעים לבוא ולתת בראש. וכל הרעיון בפאוואט, או בלי כל קשר לפאוואט, ספורט או רייסין, יותר נכון, זה נשמע יותר טוב באנגלית. רייסין is a state of mind, not level of fitness. נורא חשוב לדעת את זה, אוקיי? אצלנו מתאמנים כולם, אחד ליד השני, לא משנה מה הרמה שלך, גם להיות אלוף עולם, מקצוען או עקרת בית. Hey Alan, I hope you're working out hard, because coming for you. אז בדיוק כמו שגיום יכל לתת לי, גיום ביוון יכל לתת לי טיזין על התוצאה שעשיתי ונתן לי בראש יום או יומיים אחרי הסרטון שראיתם פה, עוד פעם, racing is a state of mind, לא רמת כושר גופני, אוקיי? וזה מה שיפה, אוקיי? שמים או מנסים לשים את האגו בצד ולהתמודד עם המגבלה שלנו, עם הדברים הקשים יותר לנו, ויותר חשוב לראות את זה מול העיניים, ואפילו יותר גרוע שאחרים יראו את זה, אוי ואבוי, אוקיי? כן, זה לא קל, זה לא קל. ובהקשר לסוף שבוע הגשום שהיה לנו חמישי ששבת האחרון, אני לא ראיתי מקצוענים שמעלים פוסטים גיבורים, רחבנו בגשם, בסערה, בשלג, בברד, אני לא יודע מה. התשובה מאוד פשוטה, למה לא? למה לא תראו כאלה פוסטים? מקצוענים מקבלים כסף עבור זה שהם מנצחים מרוצים. נכון, מרוצים לפעמים מתקיימים במזג אוויר סוער, אבל זאת לא המטרה. כמו שהמזג אוויר יותר סוער, ככה האלמנט הספורטיבי יורד למטה. שזה גם סיפור אחר שאפשר לדבר עליו, אבל לא לעכשיו. ספורטאים מקבלים כסף עבור זה שהם מנצחו מרוצים, והתאמנו בצורה הכי אפקטיבית שיכולה להיות. אז אנחנו החובבים אולי יכולים ללמוד מזה. בדיוק כמו שגיום יכול להגיע עם חברה שלו או אשתו לפאוואט ולעשות אימון ביחד איתה. הוא במספרים שלו, היא במספרים שלה, משאירים את האגו בצד, בלי כל קשר שהיא יכולה לגרד קצת ביכולת שלה את האליט נשים בארץ. אבל זה בינינו, אל תגלו. יאללה, רכיבות בטוחות, ולא לפחד מהאמת. פאוואט הוא אימון אישי עם מנגנון ביופידבק משוכלל, שמתאים למגוון רחב של ספורטאים, היכולים להתאמן ביחד, כל אחד והרמה שלו, כולם מתאמצים במידה שווה. זהו היום האימון היעיל ביותר בישראל, מקסימום יעילות במינימום זמן.